שלום, כאן ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, וברוכים הבאים ללייב השבועי ציפי לייב. השבוע אני רוצה אה, לדבר על נושא שעלה לי תוך כדי שאני קוראת, אני עוקבת אחרי איש מקסים ומדהים. גורו שיווק כזה של, ליזמים שקוראים לו ספט גורדון. הוא כתב הרבה ספרים על שיווק ויזמות ואני כרגע קוראת את הספר שלו שנקרא This is Marketing, זה שיווק. אני לא יודעת אם יש גרסה בעברית, אני קוראת באנגלית כי שפת האם שלי באנגלית. והוא דיבר על תפיסת עולם של שפע לעומת תפיסה של מחסור. זאת אומרת, אנחנו כבני אדם הרבה יותר שמים לב, אני מדברת על זה לא מעט, על מה חסר. יש לנו באופן טבעי תפיסת עולם של מחסור. בגלל זה כשהם משווקים משהו ואומרים, נשארו, כאילו, מקומות בודדים, יש רק אחד במלאי, כאילו, המבצע נגמר מחר, זה באמת מביא אנשים לרצות לקנות יותר, כי וואו, לא יישאר. אם אני לא אקח עכשיו, אם אני לא אקנה עכשיו, אז לא יישאר. לעומת זאת, יש תפיסת עולם, גם שיווקית, אבל באופן כללי, של שפע. להגיד, יש מספיק לכולם, תמיד. ומתוך המקום הזה של השפע, שאני יודעת שיש שפע, ואני יודעת שיש המון, אני גם ראויה לקבל חלק מהשפע הזה, ויכול להיות לי אפילו יותר. ממה שיש לי היום. ולדוגמה, כשאנשים, כמו, כשאני עושה את הלייב הזה, נכון? בעצם מה אני עושה? אני נותנת משהו חינמי לחלוטין, שנותן לאנשים ערך, מתוך תפיסת עולם הזה שיש לי המון מה לתת. ואם אני אתן חלק מהידע שלי, והטיפים שלי, והכלים שלי, בלי שום תמורה כספית, אז זה רק יביא לעוד יותר שפע ולעוד לאנשים שרוצים אולי לשמוע עוד וללמוד עוד ולעשות תהליך באמת משמעותי בחיים שלהם ואולי יבואו לי לעבוד איתי ויזכרו את השירותים שלי אם זה להצטרף לסדנה שנפתחת בעוד עשרה ימים ביום ראשון בערב הסדנה משקל בריא וראש חופשי אולי זה יעשה למישהו חשק, לנסות גמילה מסוכר, וואלה, כאילו עשה לו שכל בראש, שאולי באמת יהיה לאותה אישה יותר קל לוותר לחלוטין על הסוכר, מאשר כל פעם לנסות שוב ושוב. אז יש את העניין הזה של התפיסה של שפע, שיש לי המון מה לתת, וזה, ויש לי כל כך הרבה מה לתת, שלא רק שאני יכולה, אני רוצה ובא לי לתת חלק ממנו בלי שום תמורה, כי יש שפע. וחשבתי על ההבדל בין שתי התפיסות האלה, בין וואו, כאילו אני, אני אעשה או אני אקח משהו כדי שלא יחסר, לעומת אני אעשה או אני אקח משהו כי יש כל כך הרבה שאני יודעת שזה כאילו, ש, שיש גם עוד. וחשבתי איך זה מתקשר לחיי חופש. באוכל, איך זה מתקשר לעניין הזה של להשתחרר מהשעבוד למתוקים ובצקים? וזה מתקשר בצורה כל כך יפה ונפלאה. ואני רוצה לתת לזה דוגמה. נגיד, באים לעבודה ויש הרמת כוסית כי... Eh, כאילו ההיא עוזבת, ההיא ילדה, ההיא הבת שלה התחתנה, ההוא כאילו הבן שלו היה בר מצווה, eh, זה קיבל קידום ועושה, לא יודעת, יש כאילו, כמו שאתם יודעים, כל שני וחמישי יש איזה הרמת כוסית, הגיעו לאיזה יעד, eh, השד יודע מה. ומה קורה? הרבה פעמים מגיעים איזה, כאילו, כן, מביאים כיבוד, מביאים הרבה, הרבה כיבוד, כי הרבה זה יפה, זה כאילו אנחנו אומרים לכבד, להביא אוכל של כיבוד, כאילו זה אם נביא הרבה זה סימן לשפע, נכון? אז מביאים המון המון אוכל. עשיר, אוכל הזה, ואני קוראת לזה האוכל ההיפר-טעים הזה, נכון? המבמי מתוק בצק ומעובד, ומביאים עוגות, וחטיפים, ודוריטוס, וכאילו, ומאפים מלוחים, ולחם, וכל מיני דברים, וגם יש איזה פלטה קטנה של ירקות בצד כדי שיגידו שכאילו הביאו ירקות. אבל יש המון מבחר וכמות מאוד מאוד גדולה. של כל מיני ואיזה עוגה מטורפת כזה אולי שעולה ככה לא מעט כסף ואז מה יש הרגשה שאם אני לא אתאם עכשיו לא יהיה לי. אני ח... כאילו זה, זה לפעמים אנחנו נכנסים למין בעצם מהרוב שפע של כל המזון המושך הזה ההיפר טעים הזה שהוא הרבה יותר טעים ממה שהטבע התכוון והוא מאוד מגרה אז אנחנו נכנסים לתפיסה של מחסור. אני חייבת לטעום את העוגה הזאת, כי עכשיו זאת ההזדמנות. מי יודע מתי תהיה כזאת עוגה מטורפת, שוב. אבל בואו נחשוב על זה בהיגיון, מתי תהיה עוד פעם עוגה מטורפת כזאת, שוב? סביר להניח שתוך שבעה ימים יהיה, אם לא אחת, אז יהיו שתיים או שלוש. זאת אומרת שזה משהו אוטומטי שהמוח שלנו כשהוא רואה אוכל עשיר, יש איזה מין רצון לאכול אותו עכשיו. ובדרך כלל אנחנו נאכל יותר ממה ש... מקצת, יותר ממה שהתכוונו, גם האנשים שאין להם בעיה, מי יודע מה, של שליטה, כי אנחנו מבחינה ביולוגית מתוכנ... מתוכנתים לזה. כי באמת, עד לא מזמן, הדיפולט כאילו ברירת המחדל, היה חסר באוכל. אז אם יש הרבה אוכל, מבחר גדול ואוכל עשיר, המוח שלנו מתוכנת להיכנס למצב של יש מחסור, כדאי עכשיו לנצל את ההזדמנות. אז זה האוטומט. אבל אנחנו יכולים באופן מודע לעשות הפוך על הפוך ולהכניס את עצמנו לתפיסה של שפע. להגיד, עוגה כזאת תהיה גם מחר. אני לא חייבת לאכול עכשיו, אני לא חייבת לטעום מכל דבר שיש, כי אני חייבת לדעת איך הוא, מה הטעם שלו, אני חייבת לחוות את התאימות הזאת, כי הת... החוויית תאימות ההיפר הזה הוא סביבנו 24/7, ואם כל פעם שמגיע איזה אוכל מאוד מאוד מגרה, אנחנו מרגילים את עצמנו שאנחנו חייבים לטעום מזה, אחרת כאילו נפסיד, אחרת כאילו נתבעט, אחרת אנחנו חוסכים מעצמנו, זה כאילו מכניס אותנו לחסר, לחסך. התפיסה הזאת מחבלת בבריאות שלנו. היא מחבלת בתהליך של ירידה במשקל, או שמירה על משקל תקין. והיא מחבלת בהרגשה הטובה שלנו עם עצמנו. כי אם אנחנו רק אוכלים בגלל שאנחנו, אסור לנו לפספס, אז זה, וההזדמנות הזאת של הפספוס, זה כאילו כל יום, אז אנחנו נכנסים לבעיה, אז אז אוכלים, ואוכלים יותר ממה שהתכוונו, ואז מתבאסים לזה. אז אני רואה מה שאני מציעה לכם, זה כנסו לתפיסה של שפע. כשאתם רואים משהו מאוד מאוד מגרה, תנסו להעלות את המחשבה והזיכרון שיש המון אוכל כזה, ועוגה יפה וטעימה, או ה, כאילו החטיף, או הלחם המתואר, הוא יהיה גם מחר, הוא לא רק היום. הוא יהיה מחר, הוא יהיה מחרתיים, הוא יהיה בחודש הבא, והוא יהיה בפורים, כאילו במשלוח מנות, והוא יהיה בפסח, והוא יהיה שוב, המון. לא חסר לנו כלום. ולכן, אז אפשר פשוט לפעמים לוותר, ו... ופשוט לזכור שהוא גם נמצא מחר. בעצם, שימו לב שכאילו כל האנונימים שאומרים רק להיום, אם אולי שמעתם את המושג הזה רק להיום מתוכניות של 12 צעדים כמו N.A, אנונימים וכולי. בעצם מה הם אומרים? הם אומרים בואו ניכנס לתפיסת עולם של שפע, ובואו נזכור שלא חייבים היום לטעום כל דבר. לא חייבים היום להשתמש בסמים. לא חייבים. אפשר להגיד מחר. מחר אני אוכל, מחר אני איתם, וככה כל יום לדחות למחר, למחר, למחר. אז זה בעצם העניין הזה של לקחת צעדים קטנים למען איזושהי מטרה גדולה. ולאנשים שקשה עם התפיסה הזאת, מה, אני לא אוכל עוגה לעולם? מה, אני לא אוכל את העוגה הזאת? את לא חייב, זה לא חייב להיות לעולם לא. לא. היום לא. הפעם לא. למה לא? כי יש שפע. כי זה יהיה גם מחר, או מחרתיים, או שבוע הבא. אז אולי הוא לא יהיה עוגול, הוא יהיה בצורה של לב, ואולי השוקולד מלמעלה לא יהיה לבן, הוא יהיה חום, אבל כל האוכל המטורף הזה, שהוא גם מטריף, בואו נודה באמת, הוא יהיה גם מחר. אז בואו ניכנס למצב של שפע. יש לנו שפע. יש לנו... שפע. מספיק. יש לנו המון. יש לי מה לאכול היום. אני לא אמות מרעב אם אני לא אטעם. אני, עכשיו, צריך להבין שזה באמת לפעמים מרגיש כאילו עניין של חיים ומוות. אם אני לא, אני חייבת לטעום. אם לא, אני אמות. זה לא משהו שהוא הגיוני, הוא לא, גם לא משהו מודע. זה מין כזה לחץ כזה, או דחף כזה פנימי. אבל אנחנו יכולים, עם ההיגיון שלנו, הבריא, כן? להיות על המשמר כשיש מצבים כאלה, ולהבין, ככה המוח שלי באופן טבעי יעבוד כשהוא רואה עוגה מאוד משובחת, או מאכל שמאוד מאוד אהוב עליי. יהיה איזה מין תפיסה שאני חייבת עכשיו כי אחרת אני אפסיד. אבל אנחנו יכולים באופן מודע להיכנס לתפיסת עולם של שפע. גם אם אני לא אוכל היום, הוא יהיה מחר. ואם הוא לא יהיה מחר, יהיה גרסה אחרת. אולי אפילו זה. אז לא חייבים היום. זה הרק לי היום בעצם. זה בעצם מסביע על תפיסת עולם של שפע. אז יעל, איזה כיף שהצטרפת אליי היום. כיף לראות אותך כאן. ואני רוצה לאתגר אתכם. אני רוצה לאתגר אתכם שבפעם הבאה שאתם נמצאים באיזה הרמת כוסית, או מישהו הביא איזה עוגה לכבוד איזשהו אירוע, או אולי כאילו עשו משהו בעבודה. תנסו לחשוב מה אתם יכולים מתוך תפיסה של שפע לוותר, ולהגיד לא היום, מחר יהיה גם כן. אז אני לא חייבת לטעום היום. אז אם אתם אה, רואים את זה עכשיו בלייב, אתם יכולים אולי לנסות לחשוב אם יש איזשהו אירוע קרוב. אם אתם ניסיתם את זה, אז אולי ספרו, גם אם אתם צופים עכשיו בהקלטה, אם עשיתם את זה, ספרו איך היה. אתם יכולים קודם כל לעשות לייק לוידאו הזה, וגם אה, לכתוב בתגובות מה אתם חושבים על העניין הזה, והאם זה עבד בשבילכם. אז אני רוצה לאחל לכם המשך יום נפלא, ערב מקסים, ותודה רבה שהצטרפתם או צפיתם בציפי לייב. אם אתם רוצים לקבל את הלייב הזה ישר לתוך תיבת הדואר האישי שלכם, כל שבוע אתם יכולים להירשם כאן בלינק שאני אשים בתגובה הראשונה בפייסבוק והוא נמצא בתיאור אם אתם צופים בסרטון הזה בערוץ היוטיוב שלי. ואנחנו נתראה בשבוע הבא, שלוש וחצי בדיוק, כאן בעמוד הפייסבוק שלי ציפי לבנה משקל בריא וראש חופשי אנחנו ניפגש. ואני כן רוצה לעדכן אתכם שהסדנה האחרונה של 2021 יוצאת לדרך ב-19 לדצמבר ימי ראשון מ-7 עד 9 הסדנה הזאת זה סדנה לנשים שרוצות לעשות תהליך גמילה מסוכר במקביל לתהליך מאוד משמעותי ומשנה חיים של שינוי תפיסה ושינוי הקשר לקשר חיובי ובונה עם האוכל, עם כל הנושא הזה של הרגלי אכילה ודיאטות וירידה במשקל ועם עצמם. אז אני מזמינה אתכם גם על זה לקבל פרטים וזה יהיה בתגובה השנייה בפייסבוק ויהיה לינק נוסף לזה ביוטיוב. אז שיהיה לכם ורק טוב להתראות בשבוע הבא.